לנפתלי בנט זו אמנם הפעם הראשונה, אבל ההיסטוריה של יחסי ישראל-ארצות הברית רצופה מפגשי פסגה. לעתים הפגישות היו ידידותיות, לעתים המתיחות הורגשה בחלל החדר הסגלגל, ולפעמים זה היה ממש סיפור אהבה. We have, I would say, probably the best relationships right now with Israel that we ever had. I think we're as close now as maybe ever before. אבל הרעיון מאחורי פגישות הפסגה האלה הוא תמיד זהה. הפגנת ידידות וקרבה בין המדינות, ובמקביל סגירת עניינים שרק ראש ממשלה ונשיא יכולים לסגור פנים אל פנים. Prime Minister was telling me he's really a farmer at heart, and I look forward to sharing with my friend what life is like here in Central Texas, so welcome. כשאריאל שרון פגש את ג'ורג' בוש, הם צחקו לא מעט ודיברו על חייהם כחוואים, אבל הייתה הרבה מהות. שרון הגיע לאמריקה כדי לסגור את תוכנית ההתנתקות, להבטיח תמיכה אמריקנית. גושי ההתיישבות הגדולים יישארו בידי ישראל בכל הסכם עתידי. גם יורשו אהוד אולמרט מצא אוזן קשובה אצל בוש. השניים דיברו הרבה על הכור הגרעיני של סוריה, ואולמרט חסך מבוש את העובדה שבכוונת ישראל לתקוף. לפעמים מה שחשוב בפגישות האלה זה מה שלא נאמר. מי שעיצב את העשור האחרון ביחסים היה בנימין נתניהו. הוא ואובמה התחילו ברגל שמאל. ראשית הייתה שיחת הטלפון כשאובמה צולם עם הרגליים על השולחן. לא מכובד, זעקו המבקרים. אחר כך ייבש אובמה את נתניהו שעה ארוכה עד שהוכנס לפגישה, ואז הייתה פגישת ההרצאה, בה נאם נתניהו לנשיא מול המצלמות על ההיסטוריה של המזרח התיכון. Peace based on illusions will crash eventually on the rocks of Middle Eastern reality. אובמה האזין בשתיקה, פניו אומרות הכל. Thank you, Mr. President. משם היחסים רק יידרדרו והפגישות הפכו זירה לניגוח, בעיקר סביב הסכם הגרעין עם איראן. השיא היה כשנתניהו הגיע לנאום בקונגרס נגד תוכנית הגרעין שקידם הנשיא. בביקור זה הוא אפילו לא הוזמן לבית הלבן, וספק אם היה רוצה לבוא. תודה רבה, Thank you. אבל הסבלנות של נתניהו השתלמה. אחרי אובמה הגיע טראמפ, הכל נראה לפתע אחרת. אין הסכם גרעין, השגרירות עוברת, טראמפ מכיר בגולן, והסכמי אברהם נחתמים מעל ראשיהם של הפלסטינים. ממש ירח דבש. I just want to say, baby, it's an honor to have you at the Oval Office. Thank you. Thank you. As I said in the other room just now, we have never had a greater friend than President Trump. ג'ו ביידן נכנס לבית הלבן עם משקעים מתקופת ממשל אובמה, עוד כשהיה סגן נשיא נאלץ לעבור השפלה כשישראל הכריזה על בנייה בהתנחלויות בדיוק במהלך ביקורו. כשנבחר לנשיא לא מהר לטלפן לנתניהו, זה לקח לו יותר מחודש, ומי שצריך היה לשים לב לעיכוב הזה בהחלט שם לב. ביידן דווקא גילה חום ואהדה לכל מי שלא היה נתניהו. I have only one regret, you're leaving as president. כעת הגיע תורו של בנט, וביידן עושה הכל כדי לשדר רצון טוב. זה אולי יקל על בנט לעבור את משוכת הבית הלבן, ואולי יעזור לביידן לקנות לעצמו חבר בירושלים.